Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Baruch Shem Kevod Malchuto Leolam After nearly 2,000 years, Jerusalem is in Jewish hands again. אני נמצא עכשיו בצל של השער, ושוב אנו יוצאים לתוך השמש לרחוב. שער האריות, אנחנו בתוך העיר העתיקה. אנחנו בתוך העיר העתיקה. החיילים צמודים לקירות. אנו צועדים עכשיו בויה דולורוזה. אנו צועדים בויה דולורוזה. אתם מבינים מה זה? העיר העתיקה? אנו נמצאים בתוך העיר העתיקה שוב פעם. מסבד אל-אקצא, גד אל-אקצא. כאן לא יכולנו להיכנס גם בזמן המנדט. רגע, שאפשר להביע במילים את ההרגשה שלנו.